בכוי רויס דף י"א, ושלוקש אומר הלכה. המושג הזה שפדיון פתח חמור זה דווקא בשה, ואם אין שה, אז משתמשים בשווי של החמור. אומר רב אחרי רגע, זה תלוי. לפי רבי שמעון אתה צודק, ראש שאפשר לבדות גם בשווי. מכיוון שרבי שמעון סובר שפתח חמור מותר בהנאה. אבל לפי רבי יהודה שסובר שפתח חמור אסור בהנאה, אז אפשר לבדות רק בשה ולא בשווי. התורה מקפידה בשה כדי להוציא את האיסור הנאה. הגמרא אומרת שרב נחמן ברבי יוסף היה פודה את הפתח המור אפילו בעשבים מבושלים. מה קורה אם בן אדם הולך ופודה את החמור של החבר שלו? אומרת הגמרא, זה עובד, הוא יכול לבדות, אבל הוא לא מרוויח בזה כלום, הוא לא יכול לקחת את החמור לעצמו. לפי רבי שמעון שאומר שפתח חמור מותר בנה, אז ודאי זה של בעל הבית ואין לו שום זכות כאן. אפילו לרבי יהודה שאומר שפתח חמור אסור בהנאה, אז היינו חושבים אולי הבן אדם שפדה יכול לקחת את החמור, אומרת הגמרא לא. אתה רואה שאפילו שזה אסור בנאה זה עדיין שלא. במקרה שאם אחד הלך וגנב את החמור של החבר שלו לפני שהוא פדה, הוא חייב לתת לחבר שלו כפל. זאת אומרת שזה שייך לבעל הבית אפילו כשזה אסור בנאה לפי רבי יהודה. אם אחד הלך והפריש, כמו שכתוב במשנה, הפריש שא על ספק. היה לו ספק, היה לו חמורה שהולידה תאומים, זכר ונקבה, ולא ידוע אם הנקבה נולדה ראשונה ואין כאן בכור. אז הוא הולך והפריש שא. אומרת המשנה שאותו שא חייב במעשר. מסבירה הגמרא שאפילו במקרה שהיה לו עשרה ספקות, עשרה חמורות שילדו ספק בכור, והוא הפריש עשרה שאים, עשרה מהם חייבים במעשר והוא לוקח אחד ומביא את זה בתוך שלמים. זה שלו, הוא יכול להשתמש בזה. מכיוון שאם זה היה ודאי של הכהן, אז אין לו זה, אין לו זה שום שייכות והוא לא יכול להשתמש בזה לשלמים. כאן זה היה ההסבר שזה שלו אפילו לשלמים. אומרת הגמרא מקרה מעניין. היה ישראל שהיה לו עשרה חמורים שהיו ודאי חייבים בפתח חמור. הוא הלך והוריש את כל העשרה האלה לנכד שלו שהיה כהן. זאת אומרת, הבת שלו התחתנה עם כהן, והנכד שלו כהן. הכהן הזה עושה כאן התר פטור לבכורה. הכהן הזה הלך והוריש את כל העשרה חמורים האלה לנכד שלו שהיה ישראל. זה התחיל בחיוב ונגמר בחיוב והיה פטור באמצע. אומרת הגמרא, שמכיוון שהם היו פטורים, מה שהישראל האחרון צריך לעשות זה, הוא חייב להפריש עשרה שאים, אבל הם שלא לגמרי, מכיוון שהסבא שלו כבר הפקיע את האיסור מהחמורים האלה, אבל הוא חייב להפריש בצד. מקרה מאוד דומה, זה אם ישראל היה חייב בתרומות ומעשרות על הפירות שלו, והוא והוריש את הכל לכהן הנכד שלו. עכשיו היה פטור, הכהן הזה הלך והוריש את זה לנכד שלו ישראל, ויש חיוב. אז הישראל האחרון חייב להפריש תרומות ומעשר, הוא מוכר את זה לכהן, והכסף שלו. זאת אומרת, הגמרא שיש כאן חידוש בשני המקרים. במקרה של הפתח עמור, הרי הכל היה כאן, צריכים ללכת לחוץ ולהביא שאים. ומה שאין כן בפירות אפשר להפריש מתוכם, מצד שני, בפתר חמור הכל מופרש כבר, הנה כאן עשרה חמורים, אבל בתבל, בפירות, חייבים לעשות הפרשה, אז היינו חושבים שהוא חייב לעשות את ההפרשה לגמרי, ולא יכול למכור את זה. אם גוי מכר ליהודי פירות, והגמר מלאכה נעשה אצל הגוי, אז תלוי. אם הגוי עשה את המירוח, את הגמר המלאכה, אז יש כאן פטור, לא צריכים לתת תרומות ומעשרות, כי הגוי פטור. אבל אם יהודי עשה את הגמר המלאכה ברשות של הגוי, זאת אומרת הוא היה אריס. והיה לו כאין שותפות בפירות שמה, והוא עשה את המירוח, הוא עשה את גמר המלאכה, אז חייבים להפריש תרומות ומעשר. תרומה גדולה, אומרת הגמרא, הוא חייב לתת הכהן, אבל תרומת מעשר, יש לו פטור. למה? הגמרא מביאה פסוק, כתוב, כי תיקחו מאת בני ישראל את המעשר, וזה פסוק ארוך, ובסוף הפסוק כתוב, תרומת השם מעשר מן המעשר. זאת אומרת, תרומת מעשר, יש חיוב רק כשקונים מישראל. אבל תרומה גדולה, אין את הפטור הזה, לכן חייבים לתת תרומה גדולה. אם אחד הלך והפקיד את הפירות שלו שהוא כבר איסר, לקח תרומות ומעשרות, והוא הפקיד את זה אצל עם הארץ, או אפילו אצל כותי. כותי זה גר, רק יש ספק אם זה גר אמת, או גר אריות, אומרת הגמרא, אנחנו לא חושדים בעם הארץ ובכותי שהם החליפו את הפירות, ולכן אנחנו צריכים לסמוך על הישראל שהוא כבר הפריש תרומות מעשרות והוא לא צריך לעשות כלום. אבל אם הוא הפקיד את הפירות שלו אצל גוי, צריכים לחשוד שאולי הגוי החליף את הפירות. לפי דעני כמה אנחנו אומרים שהגוי ודאי החליף את הפירות, ולכן הוא חייב לתת תרומה, תרומה גדולה על הכוהל, תרומת מעשר לא צריכים לתת, כמו שאמרנו מקודם, שאם לוקחים פירות מגוי, אפילו אם הוא ודאי החליף, אבל זה פירות של גוי, ולפי רבי שמעון, אנחנו לא אומרים שהגוי ודאי החליט, אלא אולי הוא החליט, זה דמאי. לכן, תרומה גדולה צריכים להפריש, אבל לא צריכים לתת לכהן, כי יש כאן ספק, תרומת מעשר לא צריכים לתת. כתוב במשנה, שאם הכבש מת, הכהן יכול להשתמש. אומרת הגמרא, מדובר, מדובר כאן אפילו אם הישראל רק הפריש את הכבש ולא נתן את הכבש לכהן, והכבש מת ברשות של הישראל, אף על פי כן, זה נחשב כאילו שלכהן יש חזקה על זה, הוא כבר קנה את זה, ולכן הכהן יכול להשתמש בעשה הזה, שיהיה לכם יום טוב ונעים.